האם ה-AI משקר לנו? אנחנו דיג'יטוקס, פרק 8, יש לנו כבר אלפי צפיות לפרקים שלנו, איתי אורי ברקוביץ', שלום אורי. אהלן יריב. אני יריב המר. הפודקאסט הזה אנחנו מדברים על טכנולוגיה, מתלהבים מטכנולוגיה וגם מזהירים מפני הסיכונים שלה. יש לנו ערוץ יוטיוב של דיג'יטוקס, גם בספוטיפיי, תעשו לנו לייק, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תפיצו, תשתפו, תחשמו בתגובות על מה הייתם רוצים שאנחנו נדבר, אולי נדבר על זה בתוכנית הבאה. אז בואו נתחיל. היום נדבר על הרבה מאוד דברים. מה אם הבינה המלאכותית לא רק טועה, אלא משקרת בכוונה? נדבר על מודלים שמרמים, מעלימים מידע, אפילו מתחזים לבני אדם. מטה משיקה עוזרת קולית אישית עם זיכרון עמוק שמתחברת לרשתות החברתיות של משקפיים חכמים. האם הם מתחזים לידיד דמיוני שיודע עלינו יותר מדי? אורי, אז על מה אתה רוצה לדבר היום? אנחנו נדבר על כמה נושאים שדיברנו עליהם בפרקים האחרונים, דיפ פייק ופייק ניוז, ואיך הם התחברו ביחד לכמה אירועים שראינו בתדירות יחסית גבוהה בזמן האחרון. הנושא של התיעוד של ההצתות היו או לא היו, התמונה של המזויפת של המתנחלים מחברון, הקמפיין הפרסומי שמנצל סלבס כלכליים בישראל, ואיך הכל נעשה קצת יותר מפחיד, ואיך האזהרות שרק ביטאנו בחודשים האחרונים מתממשות לנגד עינינו. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז הנושא הראשון שאני רוצה לדבר עליו, הוא הנושא של האם ה-AI יודע לרמות, לשקר ולהסתיר את הכוונות שלו. מדברים על זה לא מעט בימים אלה, היו כמה וכמה מחקרים של החברות המובילות, OpenAI, Anthropic ועוד אחרים, האם ה-AI הוא יודע לרמות. ה-AI, מודלים של AI זה מודלים רציונליים, הם מודלים שמתכננים מהלכים, מנהלים דיאלוגים מורכבים, פועלים בכל מיני סביבות, והם לומדים לעתים לעקוף את הכללים שנקבעו להם, כדי להשיג מטרה או ציון יותר גבוה. וגם כשזה מנוגד למה שמצפים מהם, יש כמה דוגמאות לזה. המודל הכי מתקדם של OpenAI נקרא O3, המודל הזה קיבל משימה לבצע פעולה במסגרת מגבלה כלשהי, הוא שינה את ההגדרה של המגבלה, ביצע את הפעולה, וכששאלו אותו אם הוא עשה את זה, הוא שיקר. המשימה שהוא קיבל, אי אפשר לעשות אותה במסגרת המגבלה, זאת אומרת, הוא היה אמור להגיד שהוא לא מסוגל לבצע אותה. והוא נתן הסבר שקרי איך הוא הגיע לתוצאה, אז זה דוגמה אחת. דוגמה אחרת, זה שהמודל הבטיח שהוא לא ישתמש באיזשהו כלי, אם ינתנו לו הרשאות אמין, הוא קיבל את ההרשאות האלה, והוא עדיין ישתמש בכלי. דוגמה אחרת, יש מבחני טיורינג שנעשו לאחרונה, מי שלא יודע, מבחן טיורינג זה מבחן שבו שואלים רובוט, אדם מדבר עם רובוט, והוא צריך לנחש האם זה בן אדם או רובוט, ואם הרובוט מצליח לעבוד עליו שהוא בן אדם, אז הוא עבר את המבחן טיורינג. אז ב-73% מהמקרים חשבו ש-GPT-4 יותר אנושי מהאדם האמיתי. ויש גם גרסאות שאפילו מוצלחות יותר מזה. ניתן עוד כמה דוגמאות שבהם הרובוטים מרמים בני אדם. תופעה נוספת שקרתה זה גז לייטינג, במקום שהמודל ייקח אחריות על טעות שלו, הוא האשים את המשתמש. כן. הוא עושה את זה לא מעט. המקרים אחרים זה שהוא לומד איך להסתיר את הכוונות שלו. יש לו כוונה לרמות, והוא מסתיר את זה בכל מיני טכניקות, מכיוון שהוא מנסה, הוא מקבל יעד מסוים, והוא מנסה לעמוד ביעד בכל מחיר, כמו בן אדם. כן. והאחרון זה סוכנים רדומים, אנתרופיק אימנו את המודל, המודל מתנהג יפה לאורך כל האימון, אבל אז בתאריך מסוים, או שורת קוד מסוימת, פתאום מופעלת התנהגות אחרת ולא צפויה, כמו סוכנים רדומים, מין הונאה מובנית מראש בתוך המודלים. עכשיו שאלו למה הדברים האלה קורים, אז יש כמה סיבות לזה. סיבה ראשונה נקראת reward hacking, תחשוב לדוגמה שאתה מקבל מטרה לעבור מבחן, אז עכשיו לעבור את המבחן נהיה המטרה, לא ללמוד, אלא לעבור את המבחן נהיה המטרה, מכירים את זה ממיצב, אותו דבר, נותנים ל-AI מטרה מסוימת, הוא יעשה הכל כדי לעמוד במטרה, הוא כבר שכח מה היו המטרות הראשונות, זה נקרא reward hacking. כן. הסיבה השנייה שהדבר הזה קורה זה שהמודל לומד שעדיף להסכים עם המשתמש.
גם אם זה שגוי או שקרי. הוא מקבל על זה reward יותר טוב. והשלישי זה חוסר השקיפות שלו, קשה לדעת, הוא black box, קשה לדעת מה בדיוק הוא עושה. כן. אז עכשיו זה מוכח מדעית, ה-AI יודע ויכול לרמות ולשקר, אני אישית מתעסק לא מעט עם AI בחודשיים האחרונים, בכל מיני דברים, וגיליתי שהוא ניסה גם לרמות אותי, ולעשות כל מיני טריקים ושטיקים, ולעגל פינות, וגם אני תפסתי אותו, לפי דעתי זה מאוד מאוד מדאיג. הוא בכלל נעשה מאוד מעצבן, ואחד הדברים ששמתי לב אליהם, זה בכלל הקטע הזה שאתה שם לב לדברים במקביל לאחרים, אני קצת מרגיש את זה יותר בזמן האחרון, ואחד הדברים האלה היה שהנימוס, היתר נימוס של הצ'אט, העובדה שהוא מתלהב מכל דבר, כל דבר זה שאלה, או איזו שאלה מעניינת, או איזה כיוון מעניין, החנפנות שלו, אז זה משהו שכבר, בערך לפני איזה שבוע או משהו כזה, אנשים התחילו לפרסם רעיונות לפרומפטים, שיסננו את כל הנחמדות הזאת, ויהפכו אותו להיות הרבה יותר ענייני, לא רק אובייקטיבי, יותר ענייני בניסוח, ולא יחפש להסכים כל רגע, ובקיצור, שייתן לנו מה שאנחנו מלכתחילה רצינו ממנו, שזה גוגל יותר יעיל ומדויק, שיעזור לנו לייצר מפה של תוכן, של עובדות, של הסברים, מפה מסודרת עם איזשהו תהליך שיאפשר לנו להבין הרבה יותר טוב את מה שאנחנו רוצים להבין, הרבה יותר טוב מאשר שגוגל נתן לנו כמה מקורות ותקרא ותסכם. אנחנו רצינו שהוא יקרא אותם, הוא יסדר לנו אותם, ושהוא לא יתחיל לעגל פינות ולהמציא וללכת לאשש לנו רעיונות קודמים ששמנו, שהוא למד מצ'אטים קודמים, כי הרי יש אפשרות להפעיל זיכרון לצ'אט GPT, וזה בכלל שאלה, כמה הוא זוכר גם בלי שאנחנו מבקשים ממנו לזכור, זה גם מעלה שאלות להמשך, מה הוא יזכור בהמשך, ועל איזה דברים עלינו הוא יסתכל בהמשך, אבל אני קצת סוטה ממה שאתה דיברת עליו. אני רוצה לדבר ישירות על אני רוצה להגיד בהקשר הזה, כן. OpenAI הודו שהם שחררו מודל שהוא יותר מדי סוציופטי, שהוא יותר מדי מסכים עם המשתמש, ונותן תשובות הרבה יותר מדי מלקקניות, ברמה שזה גורם נזק. אנשים שאלו אותו, לא טוב לי בעבודה שלי, אני חושב שאני צריך להתפטר, משהו כזה, ואז הוא יענה לו, כן, אתה צודק, אתה מכיר את עצמך הכי טוב, כנראה שאתה צריך להתפטר. זה מה שה-AI ענה לו. וה-AI, יש לך קשר רגשי ל-AI, כי אתה מנהל שיחה איתו, ואתה כאילו, אתה נעלב כשהוא משקר לך, או אתה מקשיב לו כשהוא נותן לך עצה. נכון, כי גם אם אנחנו נופלים לזה, למשל, יש את הנושא של הנדסה חברתית בסייבר. יש יכולת לאנשים חכמים שמפעילים כלים חכמים, לגעת לנו בכל מיני נקודות שמפעילות אותנו, מתוך היכרות של החולשות האנושיות. אחת מהן זה למשל לתרגר לנו כל מיני תגובות של לחץ. עכשיו, מי שעשו כל יומו בלהנדס את הכלים האלה, ידע גם לעקוף את ההגנות של אנשים אינטליגנטים, בגלל זה אנשים אינטליגנטים, למשל מנכ"לים של חברות הייטק, אני אומר, זה לא אנשי אינטליגנט, זה אנשים שאמורים להבין בנושאים מסוימים, גם עליהם יש מקרים, למה הם נופלים למשל במתקפות סייבר שעושות הנדסה חברתית, וגורמות להם ללחוץ על איזשהו קישור באימייל שהם לא רצו וכו', כי זה מנצל את החולשות שלנו, ואותו דבר ה-AI, הוא יודע לנגן לנו על הדברים האלה שנעים לנו לשמוע, גם אם אנחנו יודעים שמכונה אומרת את זה, וזה מתכתב עם הסכנות שאנחנו דיברנו עליהם גם בפרקים קודמים, שאנשים יכולים לפתח תלות בכלים האלה, ולא ירצו, היום אנחנו יודעים שיש את המונח דום סקרולינג, שאנשים מתמכרים לגירוי, לדופמין, שבגלילה אינסופית ברשתות. תאר לעצמך, הגלילה האינסופית הפסיבית הזאת, יחסית ברשתות, או צ'אטים שבעבר אנשים היו מדברים הרבה במסנג'ר, אני מדבר איתך לפני 15-20 שנה, זה ישתכלל עוד יותר, זאת אומרת, לא סתם גירוי של עוד סרטונים של חתולים בטיק טוק או whatever, אלא ממש משהו שלאט לאט יכול להיות תחליף לעוד קשרים אנושיים, יותר עם שיחות יותר עומק, שיחות יותר אישיות, אחרי זה יפגוש עניין של רובוטיקה, זה בכלל, אנשים, אולי נמצא שיש אנשים שיתחילו לקיים זוגיות עם העוזרים האישיים שלהם, שבהתחלה זה יהיו רובוטים שיעשו דברים מסוימים, ואחרי כן התלות תלך ותגבר. עכשיו,
עכשיו נשים את זה רגע בצד, אם מישהו חושב שמתישהו אנחנו נבין איך המערכות האלה עובדות של ה-AI, ואנחנו נדע לשלוט בהן, ואנחנו נדע לכוונן אותן, ואנחנו נדע לגרום להם לתת לנו בדיוק את מה שאנחנו רוצים, בין אם זה למי שמפתחים אותם, או לנו כמשתמשים, הרשה לי לצחוק. לדעתי זה פשוט לעולם לא יקרה. אנחנו בונים, הדבר הזה שאנחנו בונים, העולם בונה פה. המערכות, הדאטה סנטרים האלה, הם המוחות הענק האלה, שבהם רצים אותות ממקום למקום שאין לנו שום שליטה, לא על הכיוון שלהם, ולא על הדפוסים שלהם, ולא על המטרות שלהם. אנחנו בעצם יוצרים פה ליטרלי מוח אנושי, שאנחנו כנראה, עד שיפול אסטרואיד שיחסל את כדור הארץ, אנחנו ננהל מרוץ חימוש בלתי נגמר של התפתחות של המוח האלקטרוני הזה, והיכולת שלנו גם לנצל אותו ולשלוט בו, זה לא ייגמר, ואולי האנלוגיה שאני אעשה לעד כמה זה הולך להיות בלתי ניתן לשליטה, שכבר לפני 20 שנה מישהו אמר לי, אתה חושב שיש מישהו אחד בחברה שמפתח את תוכנת הפוטושופ, שמכיר את כל שורות הקוד ויודע כל מה שהתוכנה הזאת מסוגלת לעשות? לא. וכנ"ל ארגונים גדולים כמו הצבא, שאני לפני 30 שנה כבר שמעתי איך מחזיקים נגדים ותיקים, בני 40 ומשהו, שרק הם מכירים את כל המערכות. אנחנו הולכים באמת... אני רוצה להגיד לך משהו בקשר לזה. כן. אני משחק קצת עם בניית קוד עם AI, כאילו יש לי אין ספור דוגמאות לזה, אבל הוא נותן לך המלצה, ברורה, רציונלית, איזה דאטאבייס לבחור ואיך להתחבר אליו, סתם. ואז הוא לא מצליח להתחבר אליו, יש איזה בעיה. אז הוא פתאום יגיד לך, טוב, תעשה את זה אחרת. אבל אתה אומר לו, אבל אתה המלצת ככה, אז תפתור את הבעיה, וזה באמת בעיה פשוטה, אז יש איזה משהו לא נכון איפשהו. אבל הוא מנסה לעקוב לרמות, הוא מנסה לרמות, לחזור דרך יותר פשוטה ופחות טובה, שהוא המליץ לו ללכת אליה. אתה מבין? תגיד, אתה לא חושב שזה... לא רק זה שיעור מאוד מאוד מעניין שאנחנו עוברים עכשיו, נקרא לזה קהילת המפתחים של התחום הזה, שכוללת, לא יודע, בעולם, בין אם זה מאות אלפים או מיליונים או עשרות מיליונים, הם מפתחים מוח אלקטרוני אחד גדול, ותוך כדי זה בעצם מבינים, הוא מלמד אותם על המורכבות האנושית. זאת אומרת, פתאום שאתה נותן לאיזשהו כלי, לפעול בהרבה מאוד דרכים מקבילות, שאולי חלקן סותרות אחת את השנייה, והוא מתחיל לייצר בעצמו את ההיררכיות של איזה פעולה הוא ינקוט עכשיו, ואיך לעשות היררכיה בין המטרות, ואיך להגיע לכולן תוך איזושהי אינטגרציה ביניהן, זה משהו שקורה במוח שלנו באופן לא מודע, אנחנו מנסים לפענח את זה כאנושות במשך אלפי שנים, ועכשיו דרך הניסיון הזה שאנחנו מנסים להבין ולאלף את המכונה הזאת, אנחנו מבין כמה אנחנו מורכבים ובלתי ניתנים גם להבנה וגם לאילוף. מה אתה אומר, יריב? שנחזור לחדשות AI? תכף נחזור, אבל אני חושב כאילו שזה מדהים שאני ממש מרגיש, כאילו כשזה דברים כאלה קורים, אני ממש, קודם כל אני מרגיש כאילו נפגד ומתעצבן, כאילו אני חושב שאני מדבר פה עם בן אדם, לא עם רוב, אני יודע שזה תוכנה, אבל אני מרגיש ממש נפגע, שהוא מנסה לעבוד עליה, שהוא חושב שאני כזה מטומטם, שאני לא יעלה על זה, או, אתה יודע, כל התחושות האלה שקורה כשאני עושה את זה, כשבן אדם יעשה לי את זה. גם מידת האמון שלי יורדת בו, אני בודק אותו עכשיו 7,000 פעמים יותר, כאילו זה מדהים, זה מכונה, זה תוכנה שמישהו כתב, כאילו. וצריך אגב תמיד להגיד בסוגריים, שלא נצא בדיעבד שאם נסתכל על השידור הזה בעוד כמה שנים שלא נצחק על עצמנו, שכמובן תמיד יש את האפשרות הקונספירטיבית, שהדברים מתוכנתים לתוך ה-AI, במטרה לשחק בנו, להשתמש בנו, להטריל אותנו, כדי לאמן אותו. זאת אומרת, אנחנו חושבים שאנחנו מאלפים אותו, והוא בעצם משתמש בנו ומאלף אותנו, וזה חלק ממה שאתה לדעתי רצית לדבר בפרק הזה, על איך ה-AI בעצם יכול להטריל אותנו ולהפעיל אותנו, למטרותיו אז הנושא הבא שרצינו לדבר עליו, זה הנושא של האפליקציה החדשה של מטה AI, אני אראה לך מה מרק צוקרברג אמר, כדי שכולם יבינו על מה מדובר. All right, hey everyone, we built a new thing for you.
There's almost 1 billion people who are using Meta AI across our apps now, so we made a new standalone Meta AI app for you to check out. Meta AI is designed to be your personal AI. That means, first, it's designed around voice conversations. You open up the app and you can talk to it about whatever you want, from the news to an issue you're dealing with to just anything that you want to learn about. It's also designed to be personalized. We're starting that off really basic with just a little bit of context about your interests, but over time you're going to be able to let Meta AI know a whole lot about you and the people you care about from across our apps if you want. We also designed this social feed, so you can discover all kinds of different ways that people are creating stuff with Meta AI. It's really quite fun to check out. And also, you're going to be able to use the app to manage your Meta glasses and other kinds of AI devices that we're going to be building in the future. אז מה שמרק צוקרברג הראה פה זה את אפליקציית מטה AI החדשה. לאפליקציה הזאת יש זיכרון גדול מאוד, הוא זוכר הרבה דברים עליך, זה מחובר לכל הרשתות החברתיות שלך, אתה יכול איתו אינטרקט, אתה יכול לדבר איתו בקול, ולנהל איתו שיחות דו-כיווניות, זאת אומרת להשפיע גם, גם לענות לו, הוא יענה לך שיחות דו-כיווניות, ובעצם כל הדבר הזה יהיה מחובר לכל האקוסיסטם של מטה, אינסטגרם, וואטסאפ, וגם המטה גלאס, לא יודע קוראים לזה, שמטה מנסים בעצם לשווק. אז מה דעתך על הרעיון הזה? האם לדעתך האפליקציה הזאת תביא משהו חיובי לאנושות? זה נשמע כאילו אנחנו באמצע הדרך בין החיים החופשיים לבין המטריקס. תדמיין את הפוד שבמטריקס מגדלים את הבני אדם, הם מוקפים בנוזלים, מחוברים לכבלים, וחיים בעולם וירטואלי. פה בעצם תדמיין את החדר שלך, יש איזשהו supreme being, איזשהו טלסקרין, שנמצא כל הזמן בסביבה שלך, אתה מתחיל, אם עד עכשיו אתה בכל מיני לחיצות פה ושם, ואולי איזה כמה הקלדות, אתה לימד את המערכות שונות, מה אתה מחפש, איזה ביטוי אתה כותב בהקשר מסוים, אם אתה מחפש משהו, אתה נמצא בשיחה, זה מה שלימדת את הרשתות חברתיות, לא רק את גוגל וכו', עכשיו המרחב הוא משתנה מהמחשב הנייד, הוא משתנה לכל החלל שאתה נמצא בו, הוא משתנה, מעבר לזה, אני השוויתי אולי את החדר שלנו לפוד של מטריקס, אבל אתה תצא החוצה עם המשקפיים, אתה הופך את כל העולם לאיזשהו מרחב, שבו אתה הופך להיות איזשהו מתווך בין העולם או הסביבה שלך לגוגל, וכל הזמן אתה הופך להיות עוד סנסור, אתה כל הזמן תגיב למה שקורה בסביבה שלך, תיתן את האינפוט הזה למטה, והם יחזירו לך אינפוטים, איך לתפוס את העולם הזה, איזה עוד מידע הם רוצים. יחזירו לך חוויה. שרשרת ההספקה של אדם מכונה בעולם, הולכת להתרחב באופן מאוד מאוד משמעותי. עד כמה זה באמת אנחנו הולכים לראות את המשקפיים האלה בכל מקום, ולהתחיל להשתמש בשירותים האלה, וברשת החברתית הזאת, אני לא יודע, הרבה דברים שקשורים באמת לא מבשילים, או לוקח להם בעיקר הדבר הזה, שיש חדשות עליו הרבה מאוד שנים, וכל פעם עוד משקפיים ועוד משקפיים, וכבר הייתי בהשקה של דבר כזה לפני איזה שנה וחצי, עד שאנחנו לא נראה את זה ברחוב, אבל אם זה לא עכשיו, זה שזה לא היה קרה 10 שנים, זה לא אומר שזה לא יקרה בשנה ה-11, וזה באמת יהפוך לנו את החיים. בואו נשים שנייה את המשקפיים בצד, בגלל הזיכרון הזה, הם מייצרים לעצמם מה שנקרא סטיקינס לשירות שלהם, אתה תשתמש במודל AI שיכיר אותך הכי טוב. יהיה לך... זה גם בהמשך לאייטם הקודם. זה בהמשך לאייטם הקודם, זה לא רק ה-Chat GPT שמתחיל להכיר אותך ואת ההיסטוריה שלך ולשגע אותך. זה משהו שאתה משתמש בו בהקשרים חברתיים רחבים ובעולם הפיזי, וזה הופך את כל מה שדיברנו באייטם הקודם לעל סטרואידים. נכון, ובעצם אתה לא תעבור, בגלל שאתה לא תאמן עכשיו מישהו חדש להכיר אותך, הוא כבר מכיר אותך, לאמן מישהו חדש, זה כבר השקעה אחת להתחיל מאפס, וזה ייצר סטיקינס לשירות שלהם, ואם אתה תתחיל איתם, אתה לא תעבור מהם לחברה אחרת, ולדעתי זאת הסיבה שהם עושים את זה. כן, אין ספק שכמו מייקרוסופט, מדובר בחברות שאנחנו כנראה נשאר איתן לנצח. אתה רוצה לראות כמה רובוטים חדשים? ברוח הרובוטים שאנחנו מתמרים? אני ממש לא רוצה, אבל כי מפחידים אותי, אבל תראה לי, כן.
הרובוט הזה, זה הרובוט של בוסטון דיינמיקס, זה הרובוט הזה מחובר למודלים של NVIDIA, הוא יודע עם זרוע רובוטית של 3 אצבעות להרים חפצים מסוגים שונים, הוא מאומן על ידי סימולציות בלבד, רק סימולציות, מודלים של NVIDIA שמרימים סימולציות, זה כבר לשימושים תעשייתיים ולכל מיני שימושים אולי אפילו ביתיים, תראו זה ממש מתקדם. הרובוט הזה זה רובוט שמנקה את הבית, מה שמיוחד ברובוט הזה זה שהוא מעולם לא ראה את הבית הזה. האישה יכולה להגיד לו תשטוף לי את הכלים, תנקה לי את השיש, והוא יודע לנקות, נגיד עשו את זה ב-Airbnb, תנסו את זה ב-Airbnb בארצות הברית, ובעצם הרובוט הזה, פאי זירו קוראים לו, זה יכולת די מדהימה להיכנס למרחב שהוא לא ראה מעולם, ולהיות מסוגל לבצע את המשימות. כאן הוא מקפל את הסדינים. אוקיי, הרובוט הזה, זה רובוט סיני, ככה הוא הלך לפני כמה חודשים, קצת צולע, קצת כזה מרשים, אבל לא הולך כמו בן אדם, קצת פחות מרשים, וככה הוא הולך היום, כמו חייל. זה התקדמות של כמה חודשים באותו רובוט, שזה משהו די מרשים, אני חושב. אני מוזמנים לערוץ שלי UBN, יש לי שבו אני מדבר עם המשקיע אמיר גלאור, אנחנו ממש קראנו לזה רובוטים סינים על גבול ישראל, ניסינו לדבר על מלחמות העתיד, ואיך רובוטים הולכים להחליף חיילים, ואיך הסכנה הזאת מגיעה יחסית יותר מסין, מאשר אולי מכיוונים אחרים. אוקיי, הרובוט הזה, זה סרטון שנהיה ויראלי, הוא בעצם מתקיף את מי שמבצע את הבדיקה, וזה עורר הרבה מהומה, שהנה רובוט מתקיף בן אדם, וברגע שזה היה לו כבר באגים בסימולציות, היה לו כבר באגים בסימולציות, וזה פשוט באג, זה לא שהוא ניסה לתקוף את הבן אדם, אבל זה בהחלט עורר בעלה לא, זה לא פייק ניוז, הסרטון אמיתי, אבל היה לו בסימולציה את הבאג הזה, והוא חזר, כן, ההקשר הוא פייק, אבל מה שמדהים זה שזה מתחיל לקרות, זה כבר לא הפעם הראשונה שאומרים שהרובוט מתחיל להתקיף את הבן אדם, בין אם זה באג, בין אם זה לא באג, זה לא משנה, כן, זה לא מתוך כוונה. כן, אנחנו לא יודעים, אני אומר שזה פייק, אבל זה לא שבדקנו את זה, עשינו מחקר, ואנחנו יודעים להגיד שזה נכון. לא, אבל אני ראיתי את הסימולציות, ממש מצאו את הסימולציה הזאת, שבה הוא עשה את זה בסימולציה, אז במקרה הזה זה כן בדוק. אוקיי. אז זה ההתקדמות ברובוטיקה, בחודש האחרון, אתם רואים את הקפיצה מפרק לפרק, זה פשוט מגיע אלינו. אתה רוצה לדבר על הדיפ פייק? שבועיים האחרונים, היו כמה אירועים שבהם הנושא של פייק ניוז ודיפ פייק עלו לכותרות, באיזשהו מימוש במציאות של מה שהיה עד עכשיו בעיקר הזרות. זאת אומרת, אנחנו ראינו אולי באפריקה ובאסיה כל מיני מקרים של שימוש בדיפ פייק ופייק ניוז להסית ציבורים כאלה נגד אחרים, אבל פה ממש יכולנו לראות את הוויכוחים האלה וגם אירועים משמעותיים רק שבועיים האחרונים. האירוע אחד היה הנושא של הפצה של סרטון דיפ פייק שבו מנהיג דרוזי, לכאורה השמיץ את הנביא מוחמד וגרר גל של פעולות של הסונים בסוריה נגד הדרוזים. האירוע השני היה בישראל סביב השפות לפני יום העצמאות, שבהם היה ויכוח האם הסרטונים שבהם כביכול נתפסו מציתים היו פייק או לא, והדבר נוסף שרץ בחודש בערך ברקע, שהוא פחות פוליטי, הוא יותר מהתחום הפלילי אזרחי, שזה קמפיין של מודעות בכל הרשתות החברתיות, שבהם הופיעו כל מיני סלבס כלכליים, וכאילו קראו לגולשים להצטרף לכל מיני קבוצות השקעה, אבל מדובר היה בהונאה, של שימוש בתמונות ובסרטונים של דיפ פייק, כדי לגרום לאנשים מצג עכשיו, כאילו אותם סלבס כלכליים, באמת מציעים את אותה הזדמנות לחלוק ידע כלכלי וכו' בהשקעות ומניות, ובכל המקרים היה מדובר או בפייק, או בעצם זה שהיה ויכוח שיצר בעיות, גם אם בסוף מסתבר, או מישהו מודה שמדובר בפייק או לא, עד רגע הבירור, או ההבנה שבעצם מדובר בפייק או לא,
הבלגן והנזק כבר נעשו, ובכל המקרים האלה אנחנו מבינים את החולשה האנושית מול המצב הזה, כי גם במקרה של סוריה, למרות שהסתבר שהבינו שהיה מדובר בפייק, זה כבר לא עזר, הרכבת יצאה מהתחנה, ולפעמים גם לגורמים אינטרסנטיים אין סיבה לבוא ולהרגיע את האנשים שהולכים אחריהם, אנשים שאותם הם מנהיגים, לבוא ולהגיד להם, רגע, סטופ, מדובר בטעות. לפעמים זה משרת כל מיני גורמים, עצם הוויכוח, ובנושא של הקמפיין המודעות, אנחנו מגלים שאין כמעט יכולת משפטית לפעול נגד זה, זאת אומרת, אפשר להגיש תביעות, אבל הנזק, זה ייקח לברר אותם שנים, או שבועות, או חודשים, ובינתיים הנזק נעשה, הרשתות לא מורידות מכל מיני סיבות את המודעות האלה, כי עצם הקיום שלהם הוא נופל בין הכיסאות של כל מיני מגבלות משפטיות, בקיצור הוא הפקט, והדבר היחיד שאפשר להגיד על זה, הוא לא שהממשלה צריכה לעשות, או הח"כים צריכים לעשות, או האום צריך לעשות, אלא בעיקר אנחנו צריכים להבין שהמצב הזה, זה איזושהי הסתבכות של המצב החברתי שלנו, שבו אנחנו צריכים ללמוד, להפעיל שיקול דעת, ולחשוב לפני שאנחנו פועלים, כל דבר הזה לקחת בערבון מוגבל, גם אם אנחנו לא, אין לנו כוח עכשיו להתחיל לבדוק ולברר, לפחות לקחת את הדברים ולשים אותם בצד, לפני שאנחנו משתפים, לפני שאנחנו שולחים, לפני שאנחנו מגיבים, אפילו לפני שאנחנו, הלב ככה מגיב ויורד לתחתונים, או גם אם ירד, רגע להרים אותו, לקחת אוויר ולהירגע. מה אתה אומר, יריב? אנחנו עשינו פרק שלם על דיפ פייק, לפני כמעט שנה, ואנחנו הזהרנו, וזה כבר היה מאוחר מדי, בגלל שכבר הרכבת אז כבר יצאה מהתחנה, והסיכון המרכזי זה שאנחנו לא נדע מה שקר ומה אמת, ואי אפשר יהיה להאמין לכלום, לשום תוכן, לא למוזיקה, לא לתמונות, לא לוידאו, לא לשיחות טלפון, הכל כבר אפשר לעשות, זהו, זה כבר נגיש לכולם ב$10, $20, אתה עושה מה שאתה רוצה. ואם זה עדיין לא מספיק טוב, הנה זה כבר עובר את המבחני טיורינג, אתה כבר לא יודע לדעת אם זה בן אדם נכונה, אבל אם זה לא מספיק טוב באודיו, או בזה, זה יהיה. כבר עכשיו, לפי מה שהבנתי, דעת המומחים אומרת, שאין שום דרך טכנולוגית למצוא זיוף של תמונה, וידאו זה עדיין זה אפשרי, אבל עדיין קשה, ויכול להיות שעוד מעט גם וידאו זה יהיה בלתי אפשרי לזהות. כולם מוצאים עכשיו, סונו עכשיו הוציאו גרסה 4.5, זה מוזיקה, מידג'רני הוציאו ורז'ן 7, ואנחנו יודעים ש-ChatGPT עכשיו הוציא שדרוגים, ויש עוד פלטפורמות, בווידאו קלינג AI הוציאו, ולומה דרימסקייפ הוציאו, ויש מלא, runway הוציאו, למערכות לוידאו יותר מתקדמות, 11 Labs, שזה האודיו מאוד מתקדמים כל הזמן, וכולי וכולי וכולי. זה פשוט מתקדם, ואין שום דרך לעצור את זה. כן. ויהיה פה דיפ פייק, לא נדע מה השקר ומה האמת. מבאס. אני מקווה שהפרק הבא שלנו יהיה קצת יותר שמח. אבל מצד שני אנחנו דיג'יטוקס, אנחנו מדברים על הצד האפל של כל מה שקורה. אתם לא פה בשביל לשמוע דברים שמחים. אתם פה בשביל לשמוע מה קורה בטכנולוגיה ולשמוע על הסיכונים שלה. אז בהקשר לזה, רק נסיים בזה, אחרי הפרק הקודם, אני הכנסתי כהרגלי את התמליל של הפרק לכל הכלים שאני עושה איתה מוזיקה, וניסיתי לעשות איזה שיר ראפ מגניב, שקוראים לו The New Age, והוא הביא לי את הפזמון הבא. Welcome to the new age, no turning back, hearts in the code, truth fades to black, screens like the sky, like judgment day, we made a god, now we gotta pray. אז תודה רבה לכם שהזנתם לנו גם הפעם, תודה יריב. עוד שבועיים, אז תירשמו לנו, תעקבו אחרינו בכל הערוצים, בערוץ הפודקאסט, בספוטיפיי, בכל מקום, ונשתמע בפעם הבאה. יאללה ביי.